בפרוץ המלחמה הרגשתי שאני חייבת לשנס מותניים ולעשות משהו, משהו בעבור מישהו, ונתקלתי בסטורי של חברה, קולגה, שכתבה, מי שמכיר ילד מפונה שחוגג יום הולדת, שיפנה אותו אליי, אני רוצה להכין לו עוגה. בעלי מקצוע, כמו קונדיטורים, העסקים הרגילים שלהם באותה שנייה קבעו, כי אין אירועים, וגם אין דרייב, כאילו לקום למיקסר ולעשות משהו, אז גם אותם, זה נורא הניע, הם פתאום חזרו לעשייה, פתאום חזרו לעבודה, בתוך 10 ימים היינו כבר אופרציה שלמה של בערך 100 קונדיטורים, מאות פניות שנכנסו למערכת. קונדיטורים ממש מסיימים את העשייה, אורזים את העוגה, מעלים אותה על הרכב ונוסעים לשמח. אתה גם רוצה עוגה כזאת? שנחשפתי לראשונה לעובדה שאביגיל בת ה4 היא הולכת לחגוג יום הולדת 4 בשבי. אני נשבעתי שכשהיא תחזור היא יכין לה את העוגת יום הולדת הכי משמחת שיכולה להיות לילדה הזאת, ובאמת כך זכיתי לעשות. היום אנחנו 220 קונדיטורים בפריסה ארצית מנהריה ועד אילת. רק קחו ותחגגו קצת. כשיש עוגה כנראה שמציינים משהו שצריך שנייה לעצור בשבילו. זאת העוגה הכי טובה בעולם! דקה לעצור ולברך על מה שיש. אנחנו חייבים להמשיך לחגוג את החיים. והעוגות מזכירות לנו את זה.